כשהחלטתי, לא דיברתי עם ההורים. אף אחד לא ידע. פשוט אני וחבר שלי, היה חבר, עוד חבר שם, הלכנו ביחד. שלושת אלפים, 44 קילומטר, עברתי. פחדתי ללכת לצבא, פחדתי ממש ללכת לצבא, והייתי, את החיים ממש קשה, פשוט רציתי לשנות את החיים. אמרו שהדרך, כאילו, הרבה נשים מתים, המצרים הורגים אותם. המבריחים חטפו אותי, ביקשו ממני כסף. ככה נשארתי 5 חודשים בשבי בסיני. ואני ממש מתגעגע להורים. 3 שנים או 4 שנים כמעט לא הייתי את המשפחה שלי. ממש קשה לי. ניצן הזה כמו בית בשבילי. אנחנו לומדים בעיקר, גם משחקים כדורגל הרבה. לפעמים אנחנו עובדים. זה יותר טוב מכל איפה שהייתי, כאילו. כולם יוצאים בגיל 18 מהפנימיה. זה הגיל שמסיימים את הפנימיה. עוד מעט אני עוד מגיע לגיל 18 וצריך ללכת לעבוד ולהתחיל חיים חדשים. צריך כסף גם לעזור למשפחה, כאילו שם לא חיים פשוטים, כאילו. They've come from Eritrea, Sudan, and other sub-Sahara countries. They've escaped war and economic hardship. But the Israeli government calls the 50,000 migrants who crossed into the country through Egypt infiltrators. Though the foreigners may not be legally deported, the government refuses to grant them refugee status. Meanwhile, a new generation of migrant children is growing up and being educated in Israel. Their hope to be granted a secure place in a country built by refugees. Hello. Shalom. אתם מחפשים עובדים לחדר אוכל? אנחנו פנימיה. אני עובדת סוציאלית בניצנה. אנחנו פנימיה לנוער לא מלווה, מבקש מקלט מאריתריאה. יש לנו חבר'ה שסיימו עכשיו את הפנימיה, סיימו את הלימודים, הם בני 18, ואנחנו בעצם מסייעים להם לצאת מפה באופן מסודר למקומות עבודה טובים. שאלה אם זה מעניין ואם להמשיך או לעצור כאן. אני לא יודע אם זה מעניין כל כך. איפה... אוקיי, תודה רבה. יאללה, ביי. ביי. We feel that as long as these children are in Itzana, they are being taken care of. We know what's going on with them. We see them 24/7. We know where they go, when they come back. We take care of all their needs. Once they're 18 and they go outside to the real world, we say it's a jungle for them. אני חלום שלי להיות זה בריצה, כאילו בספורט. אני אוהב הרבה ספורט. ולהיות משהו. יש שמות שאומרים, מחזירים אתכם. כל מיני שמות, אז זה מפחיד אותי כדי שאני לא אחזור, כי אני לא רוצה להיות בכלא כל החיים שלי אחרי שאני אחזור לאריתריאה. כשאני יצא מניצנה, אין לו מושג מה יקרה עליי. לא יודע, אין לו מושג מה יהיה לעתיד שלי. בוויזה שלי, נגיד, אין רשאי לעבוד, אני לא יכול לעבוד. אז אם אני אצא בחוץ, אז איך אני אעבוד, איך אני אסתדר, יהיה עבריין, מה? When they first came here, they start to ask us about the army. Can they go to army when they finish Nitzana? We explain them that it's not possible because, you know, it's complicated in Israel and we're scared of someone who's different than us. But after a year, I stopped hearing them, you know, asking for it. You know, how is it going to end? When is it going to... They don't know anything. And how can you build a life if you don't know
אתמול לא ישנתי עד 6 בבוקר, היום, כאילו, בעצם. עד היום. וכל שבוע הזה גם לא ישנתי בגלל המחשבות על העתיד. שאני מפחד מה יהיה בחוץ ועם כל הסיטואציה שיש בישראל עכשיו. لا تقبر كذا صوتها كذا صوتها هو ده جاي نبتر عارف خيد حسابه تلا بدنا تقبر نكال وتحشك تلا بدنا ما خد صوت خلو لا اول لو زمان جلس بلطو زمان ده ما حاول احرك ساكت درجع عارك يساكت شو هاي فلتني تو ده كلام بوبليوي אבל לכולם יש מישהו קרוב, משפחה, בן דוד או דוד. כן, לי יחסית, אני אף אחד לא מכיר פה בישראל. תשמור על עצמך. אם זה לא מסתדר, זה פעם ראשונה שאתה... כמה זמן אתה כבר לא... זה? לא עבדת בחוץ? הרבה זמן לא עבדת בחוץ. אף פעם. אם זה לא מסתדר, לא נעים לך, אל תתבייש לחזור. אל תסתובב ברחובות סתם. בסדר? בלי שטויות. טוב. אתה בטוח שיש לך איפה לישון? כן. טוב. תמיד שקשה זה שאתה בדידות כאילו. ניצנה. אתה מרגיש בלי משפחה ושמישהו באמת קרוב אליך. כאילו אין לך את זה. זה פאק חדש בשבילי. להתחיל הכל מחדש, לבנות הכל מאפס. להתחיל להסתדר.